מה קורה חברים, ברוכים הבאים לערוץ זורן טיווי. היום אנחנו עושים סרטון חדש של ווין, כמו תמיד עם לירון, האורח שלנו, המיוחד. ובסרטון של היום אנחנו מראים עוד ווין של דואו שעשינו היום. לא לשכוח לתת לייק, לעשות סאב, לשתף את הסרטון עם חברים, לכתוב תגובות, כמובן תגובות טובות ועולמות, וללחוץ על פעמון, ושוב לעשות סאב הכי חשוב, אנחנו רוצים להגיע ל-500 רשומים. אז בלייב של היום אנחנו משחקים עם הסקין מרקט בראודר עם סט קומבו טוב שהכנתי בכנפיים, סט כסוף כזה, סילבר. אז מקווה שתיהנו, ולהירשם הכי חשוב, 500 רשומים המטרה. תודה רבה וצפייה מהנה. ולא לשכוח לעשות שוב סאב, ושתדעו שהסוף הולך להיות מאוד מותח, אז כדאי לכם מאוד לצפות בסוף. הסוף שלו הולך להיות פשוט קצר ופגז. קרב בניות אדיר, וזהו, אז תהנו.
תודה רבה שצפיתם חברים, זה היה הסרטון והוויר, כמו שאתם רואים, ובטח אתם מופתעים מהסיום המפתיע. תודה רבה שצפיתם, נא להירשם, לעשות לייק, סאבסקרייב ולהפעיל את הפעמון, ו-peace out. להתראות חברים, תירשמו, peace out.